בין זיכרון, כאב, מי יקרא לי עכשיו, מאמו? געגוע ותקומה. בעיר באר שבע גדל ילד עם עיניים בורקות ולב ענק, נווה יאיר אסולין. ילד של אהבה, של שמחה, של חלומות גדולים. ילד שהאמין בטוב ובכוחו של אדם אחד לשנות את העולם. נווה נולד בשנת 2003, בן אמצעי לשלמה ואושרית, אח לספיר ויער. מילדותו אהב לטייל, לחקור ולהרגיש את האדמה. התחנך בבית הספר נאות אברהם שבבאר שבע. ילד ערכי, אוהב אדם, אוהב את הארץ. תמיד שואל, תמיד מחפש משמעות, ותמיד עם חיוך אמיתי. בישיבת עמית באר שבע, נווה בלט כתלמיד מלא שמחת חיים ואנרגיה טובה. הרב סיוון סרור תיאר אותו כבחור רגיש וסקרן, שתמיד ביקש להבין לעומק. לאחר מכן נווה המשיך למכינה הקדם צבאית ביתיר, מקום בו הפך לאדם שהוא. חדור תחושת שליחות, אוהב את עמו ואת ארצו. אי אפשר לדבר על נווה מבלי להזכיר את הפועל באר שבע. נווה היה אוהד מושבע כבר מגיל קטן, אוהד שרוף בכל נשימה. בכל הזדמנות היה מגיע למשחקים, מעודד וחולם על הניצחון הבא. אהבתו לקבוצה הייתה חלק בלתי נפרד מזהותו. משחקים גדולים זה בשערו השלישי העונה בליגה. הכוכב הזהב הקדיש את השער הזה לסמל ראשון, נווה יאיר. נווה התגייס לחטיבת כפיר, גדוד שמשון. לא רק לשרת, אלא להיות משמעותי. הוא האמין שזו שליחות אמיתית, להגן, להנהיג ולהשפיע. חבריו ליחידה מספרים על לוחם אמיץ, שתמיד היה שם בשביל כולם, בעל תושייה עם לב ענק. גם כי אלך בגיא צלמוות לבדי, לא יראה, לא אפחד, כי אתה עמדי ושבתך משייתך ומה ינחמוני ולא יהיה יותר ירא, כי שומר עליי קוני. ב-11 בנובמבר 2024, י' במרחשוון תשפ"ה, נווה יאיר נפל בקרב בג'באליה שבצפון רצועת עזה. היה כבן 21 בנופלו. המשפחה, החברים, העיר באר שבע ועם שלם התעטפו באבל כבד ובגאווה אינסופית. תספרי בתור התחלה על יום האירוע, איפה שמעת? וואי, זה היה יום שני, הייתי בלימודים באותו יום, קרוב בשעה 4, שלנו פיצוץ מאוד גדול במכללה. די לדעת שזה אנחנו נשארת כמובן, אבל אני תחושה לא טובה, כמו אינטואיציה, שגם הייתה בכמה ימים. אלו 10, אני יושב פה עם חברים, ואחד החברים של נווה שולח לי הודעה מה קורה ואיפה נווה נמצא. אמרתי לו, תשלחי עם ההודעה, אל תגידו לה, אל תקדימו את הסתם. שאלתי את אמא, אומרת לי בית לאיה. אני התעלמתי, כי לא יחסתי איזה חשיבות, לא הייתה לי לחשבה שיכול לקרות משהו. הייתי עם חברה בטלפון, בדיוק למדנו, גנת, תקשיב, משהו קרה עם נווה. היא אומרת לי, אבל יש לך אמרו שהוא בבית לאיה, הוא בג'באליה, הכל בסדר. אני יושב בחדר, בשעה 12 אני חושב, שומע דפיקות על החלון,
מישהו אומר, יאב תפתח, אז זה אבא. עכשיו, זה לא הכל של אבא שאני מכיר, זה לא מכיר את אבא בוכה. מריח לדלת, מסתכל בעינית, לא רואה כל כך משהו. אני פותח, רואה את אמא ואבא יושבים פה על העדנית, וכמה חיילים מאחוריהם. לא היה צריך שהייתי דו משהו בשביל להבין מה קרה. 12:30, שמעת ריקת דלת חזקה. הייתי בטוחה שנשבר הבית. האמא שלי צועקת לי, יאב, מה קרה? ואני שמעת צרחות ואני עדיין בטלפון עם חברה שלי, לבין נפל. חמישה חיילי צה"ל נפלו בשתי תקריות קשות בצפון רצועת עזה. הותר לפרסום 4 לוחמים מחטיבת כפיר נפלו בקרבות בעזה. א' בחשוון תשפ"ה, זה היום ה-403 של המלחמה. 5 הלוויות ביום הובאו למנוחות לוחמי צה"ל שנפלו בקרבות בעזה ביממה האחרונה. בית העלמין הצבאי שבבאר שבע הובא למנוחות סמל ראשון נווה יאיר אסולין. סמל ראשון נווה יאיר אסולין מקרמית רצה לשרת בשירות קרבי ועשה הכל כדי להגיע ליחידה לוחמת. לא אדבר עליך בשון עבר, אתה ילד של ההווה, חי את היום וחי את הרגע. מי יקרא לי עכשיו מאמו? מאמו תכיני לי אוכל, תכיני לי את הבשר שאני אוהבת, תכיני לי קובה, תכיני לי דגים, אבל אל תעבדי עליי, תכיני לי את הדג שאני אוהב. רק לפני כמה ימים נכנס הגדוד בפעם הראשונה ללחימה בעזה. נווה חיכה לזה הרבה זמן. כל פעם התעצבנת וכעסת, למה לא שולחים את הגדוד שלי לעזה, למה גדודים אחרים? ואני בעיקרון, אני שמחתי מאוד, שמחתי. מה אתה צריך להיות שם? הדאגה שלך הייתה לא להרוג מחבלים או התקלויות. אתה אמרת לי, אבא, אני רוצה להביא שבויים, חטופים. זה המטרה שלי האמיתית להיכנס, להביא כמה שיותר, אם אני אמצא אחד. בשביל זה רצית. נווה הניח הורים, אח ואחות. ואז נמצא המכתב שנווה כתב. מכתב פרידה, מלא אמת. אם כבר למות, אז בעד ארץ ישראל, זו הזכות הכי גדולה. הוא ביקש, תהיו טובים יותר, תאהבו יותר, תהיו חברים, תהיו סבלניים. במילים פשוטות, נווה השאיר לנו צוואה לכל עם ישראל. ברגעים הקשים בתוך עזה, ביקש נווה בשיחותיו האחרונות להביא חתולה מעזה להוריו. חתולה קטנה שהפכה לסמל. היום חיה עם משפחתו של נווה, בתזכורת שנווה חשב על החלש גם בתוך הקרב. נווה וחבריו נלחמו בצפון רצועת עזה, בג'בליה, עברו מבית לבית, חיסלו מחבלים ועמדו בגבורה מול כל אתגר. בשלב מסוים במהלך תיאור המבנים, חתולה עזובה נצמדה לנווה והחלה ללכת אחריו מבית לבית, מבקשת אוכל, מתלטפת ומתקרבת, מעין אומרת לו, אל תשאיר אותי כאן. והוא אמר לי שהוא מצא איזה חתולה שהולכת אחריהם בעצם, הוא לא מצא, היא הולכת אחריהם לאורך במשך כמה ימים. ועם הרחמנות שלו הוא רצה להביא אותה הביתה. נווה מתקשה להישאר אדיש לחתולה העזובה, ורגישות רבה מחליט לנסות לאמץ אותה, אלא שהרצון של נווה לאמץ את החתולה המסכנה נתקל בסירוב מצד מפקדיו בשטח. נווה מאוכזב אך המשיך במשימה שאליה נשלח להילחם. כבר ימים לאחר מכן נווה וחבריו ספגו פגיעה ישירה של טיל נ"ט ונהרגו במקום. השבר גדול והכאב בלתי נתפס. אף אחד לא הכין את הוריו של נווה לרגעים הבאים. במהלך השבעה בין כל המנחמים לפתע נכנס לאוהל מפקדו של נווה, אוחז בידיו את החתולה העזובה שנווה כל כך רצה לאמץ או להעניק לה חיים אחרים, וההתרגשות בלתי נתפסת. הוא סיפר לנו כאילו שהוא, אחרי שקרה המקרה שנווה נפל, הוא ביקש כאילו סימן וזה, ופתאום החתולה הופיעה לו. ושימו לב לרגעים המרגשים הללו. בגלל שזאת הייתה הבקשה האחרונה של נווה ממני, אז קטונתי אני ממלאת את הבקשה שלו. אבל יש משהו, כאילו, הלוואי והייתי מבינה באמת עד הסוף את הסיפור הזה של החתולה.
כי יש פה את הספרייה עם התמונות שלו, והיא מרבה לשבת שם ליד התמונות שלו. נווה לא ביקש שנבכה, הוא ביקש שנחיה, שנמשיך את דרכו, באהבת חינם, ברוח טובה, בשמירה על האור, שנהיה טובים יותר עם עצמנו ועם האחר, שנהיה גאים על היותנו יהודים, ובכל מעשה טוב, בכל חיוך קטן, נווה ממשיך לחיות בתוכנו. אני מתגעגע כמו ים שאין לו חוף, רק תגיד לי מי יחבק אותי והבטיח. סמ"ר נווה יאיר אסולין, השם יקום דמו, לוחם, תלמיד, חבר, בן, אח, אחיין, נכד, אור שלא יחווה לעולם. אוהבים ומתגעגעים, יהי זכרו ברוך.